בסרטון הבא נדגים איך להשתמש במשקל הדיגיטלי לתינוק ולאם בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. משקל דיגיטלי לתינוק ולאם הינו מוצר ייחודי וחדשני עבור הורים הרוצים לעקוב אחר גדילת תינוקם בבית. ניתן לשקול את התינוק לעיתים קרובות ולחסוך לכם, ההורים, את הצורך להיגרר לטיפת חלב או לקופת חולים על מנת לבדוק אם ובכמה עלה התינוק במשקל. והנה הוראות השימוש. ראשית, הניחו על משטח נקי וישר את שלושת החלקים, בסיס המשקל ושני חלקי המגש. הביאו שתי סוללות AAA והניחו אותם במקום המתאים. שימו לב לכיוון הנכון של הפלוס והמינוס. עתה הצמידו את שני חלקי המגש ומעליהם הניחו במהופך את המשקל. סובבו את שני התופסנים חצי סיבוב, ועכשיו כל מה שנשאר זה ללחוץ על כפתור האון ולהתחיל לשקול את התינוק ולשמור על השקט הנפשי שלכם. במידה וברצונכם לשנות את מידת המשקל מקילוגרמים למידה אחרת, לחצו על כפתור יוניט. בכדי לשמור על נתון השקילה על המסך, לחצו על כפתור הולד. לחיצה נוספת תבטל את השמירה. שימו לב לדבר החשוב מכל. אין להשאיר את התינוק על המאזניים ללא השגחה אפילו רגע אחד. אגב, לידיעתכם, באמצעות המשקל החדשני של יד שרה, תוכלו לשקול גם את שאר בני הבית, עד למשקל 100 קילו. פשוט כמשקל דיגיטלי רגיל, ללא שימוש במגשים. טיפ קטן, במידה ותרצו לרפד את המשטח לפני הנחת התינוק, הניחו קודם את הכיסוי, ורק לאחר מכן, הפעילו את המשקל. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.